שנה טובה לכולנו, שזאת תהיה באמת שנה שמגיעה לנו הרבה יותר טובה מזו שהייתה ושנשמח בה כולנו. ואני באתי לומר כמה מילים בהזדמנות זו על מנהג הכפרות, מנהג שלדעתי איננו מכפר על האבונות שלנו כבני אדם, אלא רק מדגים את האבונות ואת האכזריות שלנו כבני אדם. אני לא בא לומר לאנשים דתיים לא לנהוג כמצוות הדת. אני בא לומר לאנשים שיש חלופות דתיות נכונות יותר, יש חלופות הלכתיות נכונות יותר. לא צריך להתעלל בבעלי חיים כדי לנהוג כדרישת ההלכה. יש דרכים נכונות יותר, הלכתיות יותר, שהן גם פחות סבל לבעלי חיים. וזו הפנייה שלי בערב השנה החדשה הזו. בואו ננהג כבני אדם שיודעים לנהוג בצורה אנושית גם לעצמנו וגם לבעלי החיים שעליהם אנחנו מופקדים ועל הגנתם אנחנו מופקדים.